לא, לא, אתה וואן אייש בי אחי, נשבע. אחי, לא, לא, די, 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 די. יש! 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 טוב, אז מה הולך לדעים כאן לכל ובסרטון שלו? מה שאני הולך לעשות זה אחד על אחד נגד OCI. כן חברים, אתם רשמתם לי מהתגובות שאתם רוצים שהבן אדם הבא שאני אעשה נגדו אחד על אחד זה יהיה OCI, אז אני אמרתי לו OCI, וואלה OCI, בוא נגדי אחד על אחד, ואז הוא אמר לי, וואלה בכיף. אז חבר'ה, בסרטון של היום זה בעצם הולך להיות על גיפט בפורטנייט, כמו בסרטון הקודם, על 500 V-Bucks, משהו קליל, משהו פשוט, לא יותר מדי, לא פחות מדי. אז תכף יש סרטון מתחיל, רציף אתם לכם לא לשכוח לעשות סאבלייק, ולפיד כפתור פעם, חברים, תקבו אחרי באינסטגרם שהופיע כאן עכשיו על המסך, טיסי בשופ, וחבר'ה, יש הגרלה מטורפת שמתקיימת ברגעים אלה ממש, על 27,000 V-Bucks או 4,000 ג'יימס, מה שאתם בעצם תבחרו, חבר'ה, לינק יהיה בתיאור, חובה לעשות את כל השלבים, לעקוב אחרי כולם באינסטגרם, להירשם לערוצים של כולם, וכן, חבר'ה, אתם פשוט יהיו בתוך הגרלה, אסור להוריד עוקב עד סוף הגרלה, ובואו נתחיל בסרטון. אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, OCI נמצא כרגע איתי בלובי, אז יאללה, OCI, אתה מוכן להתחיל בפייט הראשון שלנו? בוא נתחיל. זה עד 5, אוקיי, סבא, זה עד 5, אתה מוכן? 3, 4, וצא לדרך. על הבלגן, חבר'ה, כמו שאתם רואים, אני וואלק במפה הקבועה של האחד על אחד, מפת המזל. אולי הפעם אני אצליח לנצח. בינתיים, תקשיב, בינתיים אני לא ניצחתי אף יוטיובר, אוקיי, סבא, לכולם הפסדתי. האם אתה תהיה הראשון שאני אנצח, אחי? אומייגוד. אוקיי, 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 עליתי יותר מדי גובה. וואלה, אני מאומן, וואלה, קני, אחי, נחמן מאומן. אוקיי, איפה אתה? אוקיי, יאללה. חכבתי רבי, אז אני ככה... אוקיי, אוקיי, חסמתי אותך. אני מלא. פגעתי? יש, יש! לא, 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 לא! מה, מה, למה, איך, מה, כמה, למה, איך, אחי, היית... חברים, כמו שאתם רואים, 1-0 לא OCI, אין לי מושג איך עשית את זה. באמת שאין לי מושג איך הרגת אותי, אבל אתה מוכן להתחיל? אני מוכן. הלאה, בלאגן, אנחנו מתחילים. חבר'ה, אני רוצה שתכתבו לי פה למטה בתגובות. אם אני משתפר מסרטון לסרטון, וגם אם לא, אז תכתבו לי מה אני צריך לשפר. מה אני צריך לשפר, וואלכ, אני לא יודע לבד. אני חושב שאני... וואלכ, אני מרגיש קצת שיפור, אוקיי. ואיי, איי, איי, אוקיי. איפה אתה, אוקיי? אין סיכוי, אני מת, אחי. שם כסף שלו, אוקיי, סבבה? רגע, אוקיי. נעלתי אותך? לא. מה? לא מאמין, אחי, די! למה לא רוצה? אומייגד, אחי. לא! לא, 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 אחי! אני אחד HP! נשבע שאני אחד HP! אימאלה! אימאלה! אחי, אני אחד HP! אני אחד HP! כמה HP אתה? כמה HP אתה? כמה HP אתה? אני מה-HP, אחי. אימאלה, אני אחד, אחי, אחד! תמות, שלושה! לא, לא, באתי לך, באת! חבר'ה, 2-0 ל-OCI, באמת, אחי, אני לא יודע איך אתה עושה את זה, אבל וואלה, אחי, וואלה, כבוד האורח, אני נותן לך להתחיל בפוש, וואלה, עכשיו, חבר'ה, מוד רציני. אני רציני, יאללה, אתה מוכן? מתחילים, 3, 4 ו... הלאה, אוקיי, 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 זהו, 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 זהו. נכנס למוד רצינות. אוקיי. ואוקיי, עליתי גובה, רגע, אחד אחרון, אחי, סבא. אומייגאד אחי, מה הסיכוי שאני אקלט את עצמי בתוך קובייה כזאת? לא, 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 אני מסתבך עם הבניות, רגע. איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה? בואנה, איך אתה נותן מכות כאלה כואבות? לא! כמו שאמרתי מקודם, אני ויתרתי ל-OCI, בינתיים 2-1 ל-OCI, יאללה, אתה מוכן? אורו, אתה מוכן? אוקיי, אוקיי, בוא נרבה לעלות, לעלות גובה. לא, אחי, לא! לא מאמין לך. איפה אתה? אוקיי, אוקיי, הנה, היא יצאת, כן, כן, כן. אומייגאד, אחי, זה כליה חזקה. וואי, זה רק לאחר. מילה ש... גבול, אחי. זה לא תמיד עובד לי. וואי, וואי, וואי. אוקיי, רגע, רגע, איפה אתה? לא, לא, איפה אתה? אני לא מבין מאיפה אתה רוצה לי. אוקיי. לא, לא, אתה וואן אייש בי, אחי, נשבע. אחי, לא, לא, די, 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 די. יש! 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 אוקיי, כרגע 2-2, שיא המתח פה, אתה מוכן אחי? אני מוכן אחי, יאללה תפתח פה, תפתח! 3-4, let's go! יאללה בלאגן אחי, אוקיי, אוקיי, חבר'ה, כמו שאתם רואים 2-2, אני אמרתי לכם, כשאני אמרתי שאני אנצח, אז אני אנצח.
אחי, נראה לי נעלנו אחד את השני. רגע, ו-90s, אוקיי. רגע, ולעלות ככה, וככה. עכשיו, מאיפה אתה יוצא לי? אוקיי, מפה. רגע. היי, לא מאמין לך. לא. רגע, אוקיי. זה קליות האלה. אני מצליח לקלוע אותך בתוך הקופסה הזאת שאני עושה. איך לא קלטתי אותך עכשיו? מילה שעכשיו זה היה כזה דורש לקלוע אותך, הרי. אוקיי, רגע. היי. על ה-12. לא, תעלה גובה. אוקיי. לא מאמין, איזה נגר אני. יש. אה, לא בלגן, אחי. כן, שמעתי. יש, הלאה, אוקיי, אי גרן. אחי, הוא חזר לפנים, אוקיי, בוא נראה איפה אוסי איי. וואלה, כדי קוין הנגר. סתם לא, אני חדש. אוי, לא. אופס. אוקיי, איפה אתה? נפלתי עוד למטה. איפה? לא, מה אני עושה, אחי, מילה? בטוח ירדתי. נו, תוציא את הראש שלך כבר. יש, אתה וואן שוט? יש! הלו בלגן, 3-2 לי! 3-2 לי, זה כהן! וואלה, כאן נראה לי הולך לנצח את זה, חבר'ה, זה עד 5, אני מזכיר לכם, יאללה, אור! יצאנו לדרך! הלו בלגן, אוקיי, חבר'ה, כמו שאתם רואים, הפייט הוא מאוד אינטנסיבי, הוא מאוד מקצוע... אומייגאד, לא, אחי, אני קולט את עצמי, אחי, מילה. אוקיי, רגע, תקלע לי, יש! די כבר לקלוע אותי, אחי, אתה מתעלם לי. הצלחתי! יואו, אחי, מילה אחד החזקים. איזה חזק זה? רגע, אבל איפה אתה, אחי? איפה אתה? נו כבר! איפה אתה, אחי? איפה? איפה ליפול? לא, אתה מפילתי? אני מנסה. לא! אוקיי. זה לא עובד, אחי. אין אתה! רגע, איפה? אוקיי. לא, נו, אתה מבין, אני יורד למטה ואז אתה אוכל עליי גובה. יש. נא, לבוק. אי גראונד. מה, למה זה לא עושה לי אדי? אוקיי. יאללה. אתם מבינים, זה לא עושה לי אדי. יו. איי, לא. לא. איפה אתה? אין לי פה. לא, עזובתי. נו, כבר. אוקיי. לא, חשבתי שתפיל אותך. 3-3, אני באמת שאני בשוק, באמת שאני בשוק, 3-3. אוקיי, יצאנו הדרך, 3-3, אין סיכוי. שלום, ויט, הגיפט הזה, אין סיכוי. זה לא קיים בשום עולם. הגיפט הזה, הוא צריך להיות אצלי. איי, מילה שהיה לי הזדמנות לך פאמפ. יואו, למה אני מצליח לשים פירמידה, איזה פעמים קלות היה לי לשים לך פאמפ, נשמע. איך אתה מגיע לגבהים האלה? אתה אובר בילדר, אחי. אני לא יודע מה אני עושה, אחי. אתה על מדרגה אחת. אין אחי, אתה כזה דורש להפיל לך אחי, בנית הכל מדרגה אחת. אחי, תקשיבי, אני פה מנסה. אוקיי, רגע. לא! לא! לא, אומייגאד, אחי, לא! לא! די! לא! לא, די! די, אני לא אשחרר, חלאס, עזוב אותי. די, אחי! פנטק! איזה נאשי! חבר'ה, 4-3 כרגע, לא עושה, אין לי מושג, הוא חזה את המהפך הזה, חבר'ה, מזכיר לכם, יש רק הערכה אחת בסבב הזה, זאת אומרת שאם נגיע ל-4-4 יהיה הערכה עד 6, אתה מוכן? פייט הגורלי בשבילי, 3-4 והתחלנו, זאת אומרת שאם אוסי איכשהו מנצח, הוא זוכה בגיפט, סבבה? הוא זוכה בגיפט עכשיו ב-500 V-Bucks. אסור לתת לזה לקרות. איך 80? איך נתת לי 80? איך? אני יכול להבין? על מה ולמה קיבלתי 80? על מה ולמה? אתם מבינים? תראו מה הוא עושה עכשיו. די.
די, לא! לא! היה קרב טוב, אחי. ידי. אתה פה? טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, אני כרגע נמצא בלובי עם OCI ו-OCI, אתה מוכן לקבל את המתנה שלך? תגיד לי כן. אני מוכן, אחי. הלו, בלגן, בוא נראה, בוא נלך לשופ. מה אתה רוצה? אתה רוצה את הריקוד החדש הזה, המוזר? בא לי את הבאונסר, אני חולה, אני חולה את הבאונסר. אימא, לא, אחי, אני קונה לך, יאללה, אתה מוכן? בוא נראה, OCI 45. קונטיניו, בוא נבחר לך מתנה, בוא נכתוב לך מה TC in TC בשופ The shop וסנד ובוא נראה OCI רגע, אני אמור לקבל את זה כל רגע הלו בלגן, כמו שאתם רואים חבר'ה, OCI קיבל את המתנה שלו. טוב, אז כן חברים, זה הסרטון שלו הפעם, מקווה מאוד שהייתם. כמו שאתם רואים, OCI ניצח אותי, ובאמת חבר'ה, אני חייב להתחיל להשתפר, למה אני מאתגר המון יוטיוברים ואני לא מצליח לנצח, אני לא מצליח לנצח, חבר'ה, באמת. אם אהבתם את הסרטון הזה חבר'ה, תוכלו לפרגן בסאב, לייק ולפעיל כפתור פעמון, האינסטר שמופיע כאן עכשיו על המסך. ערוץ של OCI נמצא בתיאור הסרטון, אני עדיין כל חבר'ה, זה היה OCI, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ו-OCI עד הפעם הבאה, יאללה ביי. Well, I am the goat, and yes, Billy is Nemo. I'll never stop working, little bitches like Duracell, ayy.